אבל צריך אדם לדעת שהבן אדם לחברו העיקרי זה עם אשתו, ואישה עם בעלה ועם הילדים. שמה זה הניסיון הקשה. אדם שאתה פוגש אותו קצת זמן, או שאתה לא חייב לו, בסדר. בחוץ, אתה אומר, נו, לא נעים מה. יצא עליך שם רע, שאתה כך וכך, שאתה בן אדם לא טוב. לא. לכן, בחוץ, אדם קל לו יותר. ככה להיות, להצליח בן אדם לחברו. כי הוא רוצה להיות מכובד. אבל בבית אדם מוריד את המסכות שלו. זאת אומרת, בחוץ אדם לובש מסכות. כל אחד לובש מסכות בחוץ. זאת אומרת, הצדיקים שהם אמיתיים, אבל סתם בני אדם, בחוץ לובשים מסכות. אפילו שלא הולך לו, והוא עצוב ומדוכא בחוץ, הוא לובש מסכה, קצת מראה את עצמו, קצת ככה. איפה הבן אדם, הפנים שלו האמיתיות, בבית. שם מורידים את כל המסכות, וכבר מנהג בטבעיות שלו בדיוק מישהו. לכן המודד האמיתי של האדם, מי הוא, זה בבית. זה המודד האמיתי. לכן אדם, אם הוא בעל חסד בבית, אז הוא בעל חסד. אז הוא בעל חסד. אם הוא ותרן בבית, אז הוא נקרא ותרן. אם הוא עוזר בבית, אז הוא נקרא עוזר. אם הוא מרחם בבית, אז הוא נקרא רחמן. בבית, התואר האמיתי של בן אדם רק בבית. בחוץ, יגיד לך, הוא רחמן, הוא עזר. אם בבית זה לא ככה, אז זה סתם, הכל זה הצגה. אינטרסים. הוא מבין שבשביל להצליח בעולם הזה, בחוץ, בחברה הזאת, צריך לעשות ככה, אז הוא עושה. לא שזה הפנימיות שלו, זה לא הפנימיות שלו. הפנימיות של האדם מתגלה, הגילוי של האמתי זה בבית. לכן באמת כל אחד יתחזק, נתחיל לדעת שקודם כל בבית.